היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. זהו החלק השני של הסרטון של יונתן, שלומד אצלי בקורס בניית ציפורניים, ונראה לי שהייתי קצת פזיזה כשאמרתי לכם שהסרטון הזה יהיה בשני חלקים, כי אני פשוט מגלה בעריכה שזה מאוד ארוך, הסרטון מאוד ארוך, ואין מצב שכל סרטון יהיה חצי שעה. אני באמת מנסה לתמצת לכם ולהראות לכם את הלימוד שלו, את הנחישות שלו, את ההתמדה שלו, ואיך שהוא בעצם מקדיש בקורס שלו את הזמן ואת ההשקעה בלימודים. לכן יכול להיות שהסרטון הזה יחולק לשלוש או לארבע, אבל אתם תגלו בהמשך. אז מה שאנחנו נכנסים בסרטון הזה בעצם כבר לעבודה. אם בסרטון הראשון ראיתן את ההתחלה, את כל הארבעה חמישה שיעורים הראשונים, איך עבדנו על החומר, איך השקענו, איך הוא יתאמן בבית, לא שהוא לא מתאמן עכשיו, אבל זה שונה, זה כבר על ידיי. קודם כל אני אשים לכם קישור פה למעלה למי שפספסה או לא ראתה. ופה אנחנו כבר מתקדמים למודליסטיות, לראות אותם על ידיים, אבל לא מודליסטית שהוא סלע ולא רואים אותה יותר, אלא מודליסטית שחוזרת למילוי, ואז אפשר באמת לראות את העבודה, לראות טעויות, לראות איך מתקדמים, מה ניתן לשפר, מה לא היה בסדר וכן הלאה. אז יאללה, אני לא אחפור לכם הרבה, בואו נעבור לסרטון. מסדרים קודם כל מצב מהגדול לקטן, אנחנו מתחילים למדוד את זאת. בוא נלך לטיפס הזה, יש לו קטנים, אז זה בטח רק השורה הזאת. עכשיו כל יד אתה שם את הטיפסים בצד הזה ומסדר אותם לפי הסדר שלו. לא, למדוד? לא, יש לך למדידה. אוקיי, אז זה הולך לפה חזרה מקצה לקצה. איפה גדול? זה הכי קטן, נכון? אלה מוברר. לא, אתה שם, אנחנו נשאף אותו בצדרים, אתה תוכל לראות גם איך אתה שם אותו פה ומסדר את הזרת עד האגודל. הלאה. מקצה לקצה, וממש לידו. וככה אתה עובד נורא מסודר, מאוד מסודר. יש לה ציפורניים קטנות, אז זה בטח רק השורה הזאת. כן, עדיף גדול יותר, שלא יהיה חסר לה בצדדים. עכשיו האצבע, זה פה הולך אחד אחורה, לכאן, כי העמה בדרך כלל יותר גדולה. ואגודל? לא, זה לא לאגודל. תנסה את זה. לאט לאט, עוד אחד. נכון. לאט לאט אתה כבר תבין, כשתגיע לכוחה, אתה כבר אפילו בלי למדוד, אתה כבר בא עם יודע מה המספר שמתאים לך. יופי, אז אתה שם פה, ויש לנו את יד ימין מסודרת. היא לקחה את היד לכאן, ואנחנו מתחילים עם יד שמאל. עכשיו את הטיפסים, בגלל שאתה תעבוד על קרית עבודה, וכדי שהם לא ייפלו לך, כשאתה חותך עם קאטר ומשאב, תשים פה טיפה יותר גבוה, ולא לאבד את הסדר. וככה אתה גם עובד מהר. לא מודדים ומדביקים ועוד פעם מודדים. ככה, טק, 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 טק. תוך שעה צריכים לסיים את העבודה. אני לא מודדת עכשיו עם שעון, כי זה פעם ראשונה שלנו, אבל בהמשך אנחנו נמדוד עם שעון, כדי שלא תגיע לכאן הרבה זמן עבודה. זה מקצה לקצה. אם זה בסדר, אז סבבה. שלא יהיה קטן. כן, כן, זה בסדר. אל תחשוש. אמרנו... ואגודל. אגודל קצת יותר גדול. הגעת? לא לנשום, לא לזוז. זהו, לא להרים פה את היד. מושלם. נכון, אבל אז תדע לתקן, תדע לתקן. לא, ברגע שנגעת אסור לך לזוז. מה שלא טוב, תדע פה לתקן ופה לתקן. עד שתגמור את כל היד אתה כבר יודע יותר. מה? לא, אנחנו נעשה גם עם מכונה, אל תדע. קחו מזה תהילה מודליסטית גם. אני מזיעה. אני מים, אני פשוט מתרגשת, אני מתרגשת. תותח, מאסטר אתה תהיה.
אני אנצל את זה שאתה גבר, אני אנצל את זה. תותח. אתה לא יודע איזה חיוך היה לה כשאמרתי לה, יש לך תלמיד לא תלמידה שעושים לך. אני לא יודעת למה, הנשים משתגעות כשאני אומרת להם שיש לי תלמיד. יופי, הלאה. מכל דבר שלא היה טוב, אנחנו נלמד לאצבע הבא. יונתן. לא, הולך מעולה. היא שאלה אותי מה קורה עם מישהו מתקשר, ואומרתי, יונתן, דחוף, אני צריכה. דבר, אני חייבת דחוף. אין חייבת דחוף, מאמי, נגמר הסיפור. נשברה לי ציפון, יונתן, אתה חייב. תחזיקי דבק עכשיו. יאללה מאמי, ביי, נא אוטובוס. עוד כדור. קטן, פיצי. לא נורא, מנגבים, לא קרה כלום. גם לי זה קורה. עוד כדור קטן, קטי כולה קטן. יופי. עוד, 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 לסובב לה את האצבע, לראות שמגיעים עד הסוף. אמצע, ולהזיז. אני יושבת פה וכל כך מתמוגגת, אני לא אראה אותה כי היא לא רוצה להיחשף, אבל את יכולה לחזור על מה שאמרת, אבל בכל רם שהם ישמעו אותך. אמרתי שאני מרגישה שעקצתי אתכם. שמה? שעקצתי אתכם. עקצת אותי? למה? כי המדינה שלה כל כך יפה וזה נראה מקצועי מאוד. אני מקווה ששמעתם, כי היא מאוד עדינה. היא אמרה שהבנייה שלו כל כך יפה, שהיא מרגישה שהיא עקצה אותנו. ומה עוד אמרת? שהבנייה יפה ושזה כל כך מקצועי. אתם קולטות? זה פעם ראשונה שהוא עושה למודליסטית כאן במקום, למרות שהוא התאמן בבית. אבל תסתכלו מה זה, תסתכלו מה זה התמדה שכבר בבנייה הראשונה שלו, שזה לא קורה בדרך כלל, הוא כבר מרגישים עבודה טובה. אז מה יהיה אחרי עוד כמה ידיים? אז זה בעצם מה שאני רציתי להראות לכם בסרטון, את הקורס בניית ציפורניים של יונתן, שבאמת עושים עבודה קשה ועובדים ומתאמנים, מגיעים לתוצאות. כל אחד יכול ללמוד בניית ציפורניים, אבל לא כל אחד יכול להגיע לתוצאות טובות כבר בהתחלה. מאוד מאוד חשוב להתאמן, להתאמן, להתאמן. אז יונתן, הנה הוא כבר סיים. זה הפיניש, תסתכלו איך זה נראה. אחרי שיופים, הנה הידיים של המודליסטית. אז המודליסטית חזרה למילוי. מה אתה אומר? זה עבודה שלך. זו יד ראשונה שעשית, שאני תכף אצלם לכם בנות ואני אראה לכם מקרוב, שאין קילופים, אין התרוממויות, אין שבירות, וזה בסדר שזה קורה בעבודה ראשונה. זה לא קרה כאן, אפילו לא ציפורן אחת. מה זה תהיה גאה, מה זה תהיה גאה, ואני מאושרת. אני ממש ממש מאושרת. זה מראה שאתה יודע לעבוד, זה מראה שיש לך ידיים, וזה מראה שתהיה תותח בתחום. למה? בגלל כל הנחישות שלך והעבודה שלך בבית. איזה כיף. תביא לי רגע את המצלמה, נתי. אני רק רוצה לצלם להם איך זה נראה. אוי, יש לי אפצ'י. אפי זה סימן אמת, תעשי אותו. תראו בנות, זה עבודה של המודליסטית,
היא חזרה למילוי. הוא משאפת על הג'ל ואין שום התרוממויות, אין שום דבר. הוא נהיה ממש ממש מהיר בעבודה עכשיו. מהיר, כן. כי הוא עושה הרבה בבית, הוא מתאמן. איזה מתאמן? אין לי יום, אין לי לילה. ככה אבל צריך להיות. 11 בבוקר. רחלי, תגידי. זה בעצם מה שאני רוצה, באמת שיראו בסרטון. את ההתמדה, את הנחישות שלך, את העבודה הקשה שלך. וככה יוצאים מקורס בניית ציפורניים וגם מצליחים בו. וככה זה נראה אחרי מילוי.